There's no place I'd rather be. שלום לכולם, כאן שי מגיימסלסל, והיום יצא לנו אפדייט חדש, יום רביעי, אני מקווה מאוד שהספקתי להעלות את זה היום, אולי העליתי את זה מאוחר, אבל עוד לא קניתי בכוונה, אני עם דברים שאין להם שום קשר לעדכון. ועכשיו אתם רואים את חבריי התכונים בכסף מהאקרים עם הרכבים החדשים. אז העדכון הזה בבסיס שלו בא לנו לשתות את הכסף. לוקסור ב-10 מיליון, סוויפט ב-5, מכונית סופר חדשה בכמעט 2 מיליון, יותר יקרה מהסאבג', עוד מכוניות, פשוט העדכון הזה, שורה תחתונה, בא לשתות לנו את הכסף ולגרום לנו לקנות שאר קארדס בעצם ולשלם על כסף ב-GTA לרוקסטאר, או אם לא נקנה את השאר קארדס והספקתם לחסוך כמוני, למרות שבשביל כ-200,000 בימים האחרונים הכל מיני רחוב ודזמצ'ים, אז הוא בא לרוקן לכם את הכסף ולהשאיר אתכם ללא כסף לתיקון הבא שיצא בקיץ, הפארט 2 בעצם, כדי לסחוט מכם שוב פעם, להגיע למצב שאתם תצטרכו לשלם על שאר קארדס. אז אני לא הולך לקנות את הלוקסור ואת הסוויפט, אלא אם כן אני אקבל טונות של כסף מהקר מוכרים, מה שאני כרגע לא מחפש. אז תגידו שלום לליוז ולאון. היי. היי. טוב, אז אנחנו מתחילים בעצם עם החנות נפשות. הם כבר הספיקו לקנות את הדברים, לראות הכל. אני ראיתי לייב של לייב, אז אני יודע קצת. יש רק מכם. ליאון! אוקיי, הוא שתיק, תודה לאל. אז אולי זה יצא קצת... אולי זה יצא קצת ארוך. זה רק בשביל להראות לכם את הכל. אז נתחיל באוטפיט, כי אוטפיט זה משהו שנורא קל לראות מלא דברים על העדכון דרכו. כמו שאתם רואים, יש פה אוטפיט ממש אדירים. עדכון ממש טוב יצא להם. הכל כזה סוג של עדכון עשירים. כמו שאמרתי מקודם, זה נועד כדי לסחוט לכם את כל הכסף, לא להשאיר כלום. בואו נראה לי משהו באקססורי. וכמובן שהמחירים פה הם המחירים הכי מוזלים שאי פעם תראו, הכל שוב פעם כדי שתוציאו כמה שיותר כסף, תקלו כמה שרשראות, זה נראה פשוט ממש טוב. אה, לא רק יש פה עוד משהו? אה, גילים. כן, צדקתי שהיה לבחור את זה. טוב, גילים אני ממש אוהב את המסים, ובואו נתחיל. אין עץ חדשים, חרא של התחלה. מכנסיים, אין חדשים, חרא של המשך. טוב, תודה לאל, יש פה דברים. אוקיי, אז יש את המילים האלה, חדשים, חמוד כזה. בוא נמשיך, יש לנו הרבה דבר. יש לנו את כל החולצות האלה, שעוד לא ממש הבנתי מה הקטע שלהם. יש סיכוי שב-14 לחודש, אתה לא רציני איתי. אז תביא לי את האוסיירס כפיצוי, תן לי לנסוע באוסיירס. עוד שנייה הוציא אותי, למי דיבור, ומוסר הרוגים. ליאון, לא יפה. טוב, חנות בגדים קרובה. אוסיירס. עד עכשיו דווקא הייתי חולה על האדר שלי בגלל הפיינטר בחדשה שלה, אבל כן, אני חשנה. אבל אני חושב שעכשיו אני אעבור לאוסיירס, כי אני הולך לקנות אותה עוד מעט פה בסרטון הזה, ולא אני שוב פעם משמחה הרבה רעשים. לא, אתה יכול להשתיק שנייה? כן, אני רואה את הרעשים האלה יותר. טוב, אז יאללה. בואו נמשיך פה. אוקיי, אנחנו ממשיכים פה בשרץ האלה. יש סיכוי שעד 14 לחודש, אחרי 14 לחודש כבר לא נוכל לקנות אותם, אני לא יודע, לא ממש בטוח. וואו, אני ממש אוהב את הג'קטים האלה. טוב חבר'ה, סליחה על העצירה. אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להראות, אז...
בואו נתלבש שנייה ככה לכבוד העדכון, משהו ננסה להיות ככה באווירה של העדכון. את זה דווקא אהבתי, גם את זה, גם את זה. אני אוהב פה את רוב בגדים, תפילת יצא עם בגד. טוב, בואו נשים ככה גולד. מה זה היה? אוקיי, זה המילים. אם אני אקנה גם את המילים שיהיה לי. טוב חבר'ה, אנחנו כבר נחזור. יואו, כמה... חבר'ה, חזרנו, אני הולך לחנות עכשיו. אוקיי, אני לא חושב שזה שמר לי את הקניות, כי אני עדיין פה וזה. טוב, יאללה, במהירות. אקססוריז עברנו עליהם, אני חושב. שעברנו עליהם. טוב, יודעים, בואו נקנה כמה שרשרות, שנראה טוב. יותר מזהב. הכל פה נראה ממש טוב. טוב, יאללה. לא פנט, ג'קט, יאללה. כמה? זה לא שמר לי את זה שראיתי את זה. טוב, אז אני אקנה במהירות שוב פעם את מה שקניתי מקודם שאהבתי. ואני אלך אל הקולד היפה הזאת, כמו שרציתי מקודם. אני אקנה איתה שחור, אני לא יודע אם זה יעלה ממש לא, כן, נתחיל פה את מספיק הזה באטרף. אני ממש אוהב את הג'קט הזה. הכל פה נראה ממש טוב, אני לא יכול לקנות את הכל לצערי. על ה... יש לי... רגע, אם אני קונה את זה, זה פותח לי גם את הסגור. פול, לא ידעתי את זה. לא רגע. בואו נחליף. זה ככה. יאללה. לא רגע, יש לי עוד. אני הייתי רוצה... נותני מילים כאלה. נקנה את השחור. נקנה את הלבן. ונקנה את הזהב הזה. זה נראה טוב. אוקיי, אז... הכל פה ממש יקר. טוב, ככה זה די סבבה לי. לראות, אני יודע את הלבוש הזה. ועכשיו בואו נעבור לקניית המכוניות. אז יאללה, אתם שיפצו פה את כל האתרים, הכל נראה עכשיו נורא טוב. אופס, נכנסתי לפה, אז נתחיל פה. אוקיי, אז יש לנו פה את המכוניות של ה-DLC, כמו שאתם רואים, המחירים נורא יקרים. ופה יש את המחירים, את המכוניות של כל השאר. אגב, שלושת הרכבים שהם out of stock פתוחים בנקסט-גן וב-PC. עכשיו, בואו נתחיל בה. אוקיי, נזמין אותה בצבע כחול. אורדר, לזה בית, לזה... כן, פיניתי קצת מקום בבתים של הרכבים פה. עוד לפני ה-DLC. ננסה לתקתק עניינים שלא יתקתק לי. אוקיי, אז אין סוף, קנינו את הפגסי אוסייריס ואנחנו עם האנוס ווינדסור. בואו נקנה אותה. יש לכם הצעות לווינדסור? לאון? אפשר למצוא אותה ב... לא, כאילו בהזמנה הראשונית, מה כדאי לי? זה ממש משנה, דרך אגב גם תוכל לשנות את הווינדסור. טוב, ניקח אותה ככה בלבן הזה, לא. ניקח אותה. אגב, שכחת להחליט נעליים. יש נעליים, נכון, יש את הנעליים החדשות, יש נעליים כזה מזהב כזה, כמו של גולדן בוי כזה. טוב, זה החליט יותר מרחבים. שרשראות, גם... טוב, ביי רטרק. יום טוב לרטרק, אהבתי אותה. נמצא כבר מרחבים אחרים ונחזיר אותו אולי בעתיד. והרכב האחרון שלנו להיום, נזמין אותו גם בצבע כחול. וביי לסייבר טורבו. כן, קצת עצוב לי להיפטר מכל הרכבים האלה, אבל אין מה לעשות. והנעליים, אוקיי, אמרת שיש נעליים? כמו גם שרשראות ואני...
את השרשרות ואת הגילים ראיתי. אבל בואו נעמיד לשוז. סניקרס! וואו! אתה לא מבין כמה חיכיתי שיהיו עוד סניקרס. ברמה מטורפת. אני כל כך אוהב את הסניקרס בסוף סוף יש. הנה, קניתי נעליים כמו שגולדן לא היה הרבה זמן. כמה זמן חיכיתי לעוד סניקרס. אז כן. בואו נקנה PDW! אוקיי, אני חושב שאחרי הסרטון הזה, אני... הרגע? אני רץ לחסוך כסף שוב פעם, אייסטים, מרוצים, משימות, לא יודע מה. אני לא בטוח שיהיה לי כסף שפץ את הכל. סליחה, אני די בטוח שלא יהיה לי כסף שפץ את הכל. כל יקר רצח. וואו, האמת התאכזבתי מהמחירים, אני חייב להגיד. זה נמצא הכי ימינה. זה תמיד הנשקים החדשים הם הכי ימינה. PDW! האמת נראה פחות טוב. אם היא עם הסקוב וכל זה. נתחיל בסקוב. אוקיי. אני כרגע לא אשים לו פלאשלייט בבריף. גם צבע נעשים לו. עושים. הכל. אני לא אשים לו גם צבע, אני צריך לקדם בשביל השיפופים. אוקיי, המכוניות שלי מתחילות להגיע. אז מסכות אין, נכון? אמרתם שאין מסכות. בואו אני אזמין את רכב. אני מניח שכולם רוצים לראות אותי משפץ את האוף סיירס. סיירות, של הכל זה חובה שאני אביא קודם כל את הסטייל. לא ליאון? יש לך את שניהם? ליאון, קנית את שניהם? תחון האקרים שכמוך. סתם. אני אשפץ קודם מכוניות כמה שאני אוכל עד שיגמר לי הכסף ואז אני אלך לראות את הלוקסור דה לוקס ואת הסוויפט דה לוקס, סבבה לראות? יש גם אופציה חדשה, אם אתה רוצה את זה... אני אזמין את הלוקסור. אני נכנס לפרסנג'רסי. באמת? כן, בלי הפרש. ולפי מה שהבנתי יש שם שמפניה לא נוסעים. כן, זה באמת דלוקס, המחיר מוגזם כמו שוב פעם. באמת שרוקסטאר העדכון שווה, אבל התאכזבתי מבחינת המחירים. לא הגיוני שמשהו, שזנטורנו יכולה לנצח אוסיירוס בגלל שהאקסלריישן שלה יותר טוב אחרי שדרוקים, והיא עדיין עולה 725,000, ואוסיירוס עולה כמעט 2 מיליון. פשוט לא הגיוני. אתם רוצים כאילו... אני לא מבין. טוב, הנה, זהו. אני מאבד את כל הכסף על האוסיירוס. וואו, וואו, כמה סוגי במפרס. טוב. לא, זה לא כל כך הרבה. וואו, אינג'ן. שכחתי כמה זה מעצבן. לשדריג רכבים ולאבד את כל הכסף. כמובן שלכם זה לא... אולי לכם זה קצת השפיע. צופרים לא מחוץ כרגע. בטוח יש כמובן. ריספי! אתה מגיע לחזור. אני חושב שזה יפה אם הוא יצא. ספוילר! יש שני סוגי ספוילרים. פעם אהבתי את הגבוהים ביותר, אבל האמת שאני עכשיו GT Wing רייס, קארט רייס. למה אני מתחבר? לא, בטעות. עכשיו בטעות סתם. שוב פעם עשיתי את זה, יו. זה לא בסדר איתי היום. סתם כסף, אני לא תחון כמוכם. אם נשארתם. אתם רוצים גם לדבר בעדכון הזה? כי זה סתם, זה קולות רקע בלבד.
ליאון, יש ממך הרבה רעשים, עוד שתדע. ליאון! תודה. אוקיי, צריך עוד 6 סטנג'ר ואז יהיה לי את הליים טועים. חמוד. האמת הליים נראה לי טוב. הייתי גם מצאה יותר פאקס, לא מדי. אוקיי, לקחתי את הרייטיר. אני חושב שאני אקח רייס יאלו ורד כלשהו. אוקיי, רד רגיל, סבבה. זהו, סלוס לי פרוינג לנסות, נשאיר אותה ככה. טוב, סיימתי עם אוסיירס. יותר מאוחר אני אצטרך לסדר שוב פעם את הגראז' היקר שלי. רגע, לא סבתי את הגלגלים, למרות שהגלגלים ככה זה... טוב, זה די בסדר, צריך להשאיר גל או אולי, לא משהו יתחבר בלכת. טוב, אני צריך להשאיר... טוב, יש לי עוד מכונית אחת לשפט, מה אתם אומרים, ווינדור או סטרלינג? הלו, חבר'ה? הנה, משופצת עד הסוף. יש לי כסף, רק לעוד מכונית אחת, או הווינדור או הסטרלינג. מה אתם מוצאים? סבבה. ליאור, אתה יכול להמשיך אותי איתו? שאני אתרחק מהסלוס? תודה. תרחיק אותי מספיק כדי שאני אוכל להזמין רכב. סטופ! תודה ליאור. תגיד, לאון, לאיזה קטגוריה היא משתייכת? או, מה? אובס או קיוס. טוב, זה די מאכזב אותי. כל כך הרבה כסף על קופס. אני אוהבת את איך שהשחקן שלי נראה עכשיו. יול גוטן גיימס, וואו. הנה הקופס הנחמדה שלי. ליאוז כזה, בוא תחרות, בוא תחרות. בואו, העיצוב שלה כל כך טוב ברמות האלה. תגידו, בא לכם לחרוש איתי כדי להשיג כסף? נדמה לי. סבבה. כמה כסף נשאר לכם? 3,146,345 דולר. בקיצור, גם אתם אחרי העדכון הזה מרוששים למרות שהייתם תכונים מהקרים. ועוד מעט אני אצטרך ללכת. טוב, נו, אז אני אחרוש עם גאוס. יאללה, אוקיי. משפצים את זה, ואז נסיים את הסרטון. אני מקווה שבכלל יהיה כסף לכל השיפוצים. לא אקספלוסיב, לא הום, לייטס, אוף קורס. ריספייר עוד שנייה. נניח אותה עד הסוף. טורבו. אוקיי. כמעט ונגמר לי הכסף.
כן חבר'ה, אם, לא, אם עוד לא גיליתם את זה עד עכשיו, כל גלגלי החום בטנדרס הם בפרי. איזה גלגלים אתם מציעים? יש הצעות לגלגלים? משהו? אז אני נאלץ להבין מה שקט שאין. או פאק. מה ליאון? הפעי מיינס? כן. אז משהו שאפשר לצבוע את כל הגלגל, הייתם מציעים. יש לך אולי איזה קטגוריה? לא, ביידו. טוב, אני הלכתי על גלגלי ספורט. אוקיי. אני אלך על זה. לפני שנגיע לקולר אקססוריז, וואי. טוב. לסטרלינג כבר לא יהיה לי כסף לשפץ אותו בסרטון הזה. טוב, יאללה, ריספי. רגע, איפה ריספי? לא, לא. ריספי. אוקיי, אז דבר ראשון, יש לכם את הליברי, שאתם יכולים לשנות את זה. זה אדיר! It's so awesome! ויש לכם אפשרות לעשות את הרגילה. ב-$100, אם אתם רוצים כמובן. וואו, אין לי כסף לכל החרא הזה. 80,000, יש לי רק 93, אם אני קונה את זה לא יהיה לי כסף. אוקיי, האמת שאני ממש אוהב את זה. אני חושב שאני אלך עליה ככה. אפילו בלי עוד מספיק. לא הייתי לגלגלים. האמת שזה נראה ממש טוב, אני אשים גרעים בגלגלים. אוקיי, זהו, ככה. זה נראה לי ממש טוב. אומנם זה הצבע הפשוט, אבל אני ממש אוהב אותה ככה. למרות שלא שאני אקריא את זה בכלל, של שבע. טוב. יאללה! אני נוסע עם ליאוז. ליאוז מזמין את המסוק, ואני מגיע. אני הזמנתי את המטוס, כבר הזמנתי אותו מקודם. טוב, אז ליאוז נתנו לזמין את הסוויפט, וליאוז הזמין לנו את הלוקסור. אז נתחיל עם לוקסור, ואז נמשיך לסוויפט. יאללה, אני לא רוצה להגיע לחצי שעה. אה, אי אפשר גם להגיד איזה משהו בדרך. יפו גם צבעים חדשים ודברים חדשים לרובים, כמו קרמן רייפל, SMG, טיסטוס, רגיל וסניידר רייפל. אוקיי. אבל זה היה בפלייסטיישן 4. להיות פיירים זה אף פעם לא היה הצד החזק שלהם. להכין עדכונים טובים, זה כן. אבל פיירים לא יצאו רוקסלר. יאללה, להיות איפה לוקסלר? מבחינת ביצועים, הוא יותר טוב מהלוקסלר הרגיל? כן. אוקיי, סבבה. אני מניח שהוא צריך לטוס יותר מהר מהיידרה בשביל להיות שווה 10 מיליון. מה זה החרא הזה? ליאון להשיב! זה הלוקסור? סתם. ליאון. טוב, אז תוסיף את השמלן. אוקיי, ליאון יש את המסוף, אז נתחיל במסוף. ליאון. תגיד לי שזה הסוויף. סוויף דה לוק. בוא ליאון, לאיפה אתה הולך? ליאון. אוקיי, אתה מסתובב. סוויף דה לוק.
5 מיליון, זה באמת שווה את זה, ליאון? לא אכפת לי, אני לא מפוסס. טוב, לנחות. רגע, אני רוצה להיכנס בתוך פסנג'ר. ותלחץ בו. עיגול. זה לא... מה? אז רק תעשו זה לא עכשיו. תכלס חבר'ה, יש שם כאילו בפלייסטיישן 4 ובנקסט-ג'ן, אז יש שם כזה... יש שם כזה שמפניה שאפשר לשתות. רגע, אם הוא לא יסגור את הדלת, נו כמה... אי אפשר לפתוח את זה. הנה, הנה. זה בדיוק מה שעשיתי. אין פה את השמפניה. טוב, אז בנקסט-ג'ן יש פה גם שמפניה שאפשר לשתות ואפשר להיכנס למחשב, לידיעתכם. לוקסר! רגע, אני רוצה להיות פסנג'ר. תהיה שנייה ביוז. רגע, הולד. נו, הולד. תהיה פסנג'ר. סבבה. בוא נראה איך הלוקס או זה לוקס מבפנים, לא. מה אתה תלחץ עיגול, אתה נהיה בפרס פרסון. אני יודע, אז זה עדיין מחריב. זה לא נקס ג'ים פה. טוב, אז חבר'ה, פה נגמר הסרטון על האפדייט. כמובן שאתם תראו את הדברים האלה בסרטונים הבאים בערוץ. כאילו בהמשך, אני לא יכול להבטיח בדיוק את הסרטון בסרטון הבא. אז אני רץ להמשיך לחסוך כסף, כי אני רק על 13,000, מה זה השערורייה הזאת? אז... תגידו שלום ללאון וליאוז, תודה רבה שהייתם פה וראיתם להם את הלוקסור ואת הסוויף. אז אנחנו נתראה בסרטונים הבאים כמו שאמרתי, ויאללה ביי.